תודה להשם יתברך שזיכה אותנו להיות חברים בכל תפארת לוי יצחק. שלום עליכם, שלום, שלום עליכם. שלום, שלום. שנמשיך להגדיל תורה ולאדירה, לחיים לחיים. 34 סניפים, 100 תלמידים בכל הארץ, וזאת רק ההתחלה. 500 אנשים הולכים לחגוג פה, ולשמוח בשמחה של שנה שלמה תפארת לוי יצחק מתפתח. לב לבייב, תודה רבה, ברכה והצלחה בכל מה שבכם. מרגש מאוד מאוד לראות את כל הלומדים העיקריים שהצטרפו למקום אחד. מאוד מאוד מרוצים מהכולל הזה של חב"ד. אנחנו אנשים שבאים ולומדים כל יום 3-4 שעות. הגיעו לכאן מ-30 סניפים, מ-30 נקודות בארץ, לשבת יחד, להתחבר, ללמוד. ברוכים הבאים בשם השם, גיבורי החי, לומדי התורה, חברי הכוללים בכל אתר ואתר. אנחנו היום, יום אחרי יום ההילולה של רבי לוי יצחק המקובל האלוקי, אביו של הרבי מלובביץ', שכשהרבי התחיל את הדבר הזה והפציר שבכל עיר, בכל בית כנסת יהיה כולל של בוקר, אז הוא ביקש שזה יקרא על שם אביו, רבי לוי יצחק. אני פוגש אותם ביום שני ולומד איתם נביא וליקוטי תורה. אני פוגש את החברים הכי טובים שלי, אנשים ששום, הם לומדים לשמה, לא יצא להם מזה שום דבר, וחוץ מללמוד לא מעניין אותם שום דבר. תושיטו יד אחד לשני, תתחברו יחד, איך כתוב שמה, חברים כל ישראל, ונאמר אמן. רבותיי, הזוהר הקדוש אומר שמי שלומד שעה אחת, לא ביום שבת, מדבר איתכם ביום חול, בכולל של חב"ד, שעה בלבד, 96 מיליארד מצוות. זכותכם, גם ברמת אביב ג' נשמע כל התורה מדי יום במשך כל שעות הבוקר, שירבו כמותכם בישראל. חב"ד בכל העולם יש לו את הזכות הגדולה שהוא מכניס את הקדוש ברוך הוא לליבם של הנוער. עם ישראל חי! כמה אשריכם ואשרי חלקכם שאתם באים כל יום בגיל הזה ויושבים ולומדים ועוסקים בתורה ועמלים ורואים נחת. מי שיתמוך בכל דרך שהיא רוחנית או גשמית בכוללים האלו, אני מבטיח לו, ככה יש הקלטה, פי 500 הוא יקבל, ככה הרבי אמר. לנגיד היקר מר לב לבייב, נשיא קונגרס יהודי בוכרה העולמי ועוד הרבה ארגונים, לברכו בבריאות איתנה, שיזכה להמשיך את מפעליו הכבירים, יזכה לרבות נחת מכל צאצאיו.